תודה שהצטרפתם לסימפל ברי. היום אנחנו נעבור איך מוסיפים אנשים לשירות ה-BBM. לכל בלקברי יש משהו שנקרא פי נאמבר. זה בעצם המספר המזהה של המכשיר שלכם. מה שעושים, נכנסים ל-BBM, אם תלחצו על השם שלכם, יופיע מתחת לתמונת פרופיל מספר הפין שלכם. לא צריך לזכור, אפשר תמיד להעתיק. מה שעושים שרוצים לצרף אנשים חדשים, הולכים לאנשי קשר, הזמן ל-BBM, מקלידים בשורה דואר אלקטרוני, טלפון או פין, כמובן שאם זה דואר אלקטרוני זה חייב להיות דואר אלקטרוני שנמצא על בלקברי אחר, או פין, אפילו אפשר לסרוק את הברקוד של הפין, אם הטלפון הוא ליד טלפון, מאוד מאוד נוח, מאוד מאוד פשוט. אפשר לשלוח הודעה לבן אדם, לשלוח לו הודעה שבעצם תזמין אותו אל ה-BBM שלכם, וברגע שהוא ילחץ על ההודעה, בואו נראה דוגמה. הנה דוגמה, לחץ על הפין כדי להזמין אותי, מאוד פשוט להזמין, לא מסובך מדי, תוסיפו כמה שיותר חברים, תודה.